המשחק הוא בעצם פותח צוהר, למרות שמשחקים איתו עם שותפים אחרים, משתתפים אחרים, הוא פותח דווקא צוהר לעולם הפנימי, הוא מאפשר התבוננות עצמית, סביב נושאים מאוד מהותיים, אם זה הנפש שלנו, אם זה הקריירה שלנו, אם זה המשפחה, בריאות, כלכלה, נושאים שהם מאוד מהותיים ומעסיקים אותנו ביום יום. המשחק נראה כמשחק ילדים, פשוט, אבל מאפשר חשיבה פנימית מאוד משמעותית ולמידה ותובנות וכלים שיוצאים איתם לדרך, ואני בטוחה שזה יעסיק אותי בימים הקרובים כדי לבחון את הכלים שקיבלתי דרך המשחק הזה. אני חושבת שזה כלי מדהים לקבל תשובות אמיתיות פנימיות מאיתנו, כמו באימון, שאתה בעצם מוציא את הידע שיש לך אותו, אבל אתה מוציא אותו אל הפועל, ככה גם במשחק הזה. הייתי ממליצה לכל אחד לשחק, בעיקר למי שמתמודד עם איזושהי סוגיה, שרוצה לקבל תשובה. בעיקר עם מישהו שמתמודד עם בעיה, עם איזשהו קונפליקט שהוא רוצה לפתור. אנחנו פותרים את הקונפליקט דרך האמונות שלנו עם עצמנו, שהקלף פוגש אותנו. הוא לא סתם פוגש אותנו הקלף, לא יודעת אם אנחנו בוחרים אותו כמו שהוא בוחר אותנו, אבל הוא מאפשר גם התבוננות על המגבלות שלנו, גם על האמונות שלנו, והוא גם קורא לנו לפעולה שהיא מביאה את התובנות.